אליהו קדושים סיפר סיפור מאוד מאוד מעניין. הוא סיפר ככה, הוא סיפר סיפור ממש בשנים האחרונות שמעו אותו. הוא סיפר ככה, איזה שבת אחת הבבא סאלי ממש בערב שבת הוא שלח את המשמש שלו לרבי אליהו קדושים הזה, הוא היה שען, אמר לו ממש לפני שנכנס שבת, אמר לו לך תביא לי שען, לך תביא לי שעון ממנו לנכד שלי יש בר מצווה, ותביא לי שעון, אני רוצה לתת לו שעון מתנה לכבוד הבר מצווה שלו. הלך אליו, במזל שלו איך שהוא נכנס החנות מרוקנת, הוא מסתכל אומר לו מה זה, מה קרה? אומר לו רוקנו אותי, שדדו אותי, לא השאירו פה אבן על אבן, תראה החנות מרוקנת לגמרי, למה באת? אומר לו הבבא סאלי שלח אותי כדי להביא שעון לנכד שלו. אומר לו מחילה, הלוואי והייתי יכול, לא נשאר לי אפילו שעון אחד בחנות. אז המשמש חזר לבבא סאלי ואמר לו, הבבא סאלי אמר לו תגיד לו שיביא לי שעון. אז הוא חוזר לחנות ואומר לו הבבא סאלי אמר שתביא לו שעון, הוא צריך שעון בשביל הנכד שלו. אומר לו תשמע מחילה, אולי לא הבנת, אבל תראה החנות שדדו אותה, אין פה כלום, לא השאירו כלום, לא שעון ולא לא ניירות, לא השאירו לי כלום ושום דבר, אני לא מבין מה הבבא סאלי רוצה, תחזור תגיד לו. חזר אמר לו, והבבא סאלי אומר למשמש שלו, תגיד לרבי אליהו קדושים שיביא לי שעון, אני צריך שעון מתנה לנכד של הבר מצווה של בשבת, עלייה לתורה שלו. אז הוא חזר עוד פעם והוא אמר לו את זה, אמר רגע, אולי יש פה איזה שעון בתור החנות. הלך חיפש בכספת, חיפש פה, חיפש שם, לא מוצא. שנייה אחת לפני שיוצא מהחנות הוא נזכר, יש איזה מגירה קטנה כזאת נסתרת, אמר אולי שם ימצא את השעונים. פתח את המגירה, אין שעונים. אמר רגע, בתוך המגירה, בפנים יש עוד איזה קטע נסתר, אולי שם יש שעון. אם הבבא סאלי אומר מה נגיד, נגיד שאין שעונים פה בחנות, שדדו את הכל, אבל בטח השאירו איזה שעון אחד. הוא מכניס את היד, פנימה, הופ, הוא שולף שעון, ולא סתם שעון. שעון שבדיוק מתאים לילד לבר מצווה שלו. לא שעון של מבוגרים, לא שעון של נשים, שעון של צעירים, שעון שמתאים לבר מצווה של הילד. אומר לו, ברוך השם, הנה קח את השעון. הבבא סאלי ראה אותו, אמר לו, כמה עולה השעון הזה? אומר לו, אני אקח כסף? מה פתאום? מתנה? מה גם ככה שדדו אותי? מה נשאר לי בחנות? לפחות את זה ניתן מתנה לרב, לנך. אומר לו, בשום פנים ואופן לא. אני משלם לך. אומר לו, לא, כבוד הרב, זה מתנה. הוא מספר הרב קדושים. הוא נתן לו שטר. אתם זוכרים את האדמו"ר מלובביץ' שנותן לכולם דולרים. אז הבבא סאלי נתן לו שטר של 100 שקל. אמר לו, הק, קח את השטר הזה. מהשטר הזה, היום אתה מרוקן, אל תדאג, מהשטר הזה, מהיום ועלה, אתה תעלה מעלה מעלה. הוא אומר, מהרגע שלקח את השטר של 100 שקל, למרות שרוקנו לו את כל החנות, קרנו התחילה לעלות, התחילה להרוויח, החנות התמלטה, וכל זה בברכה של הבבא סאלי הקדוש. תגזר אומר ויקום לך, לא מגלה עתידות, לא שום דבר. הבבא סאלי הקדוש, הוא אומר, והקדוש ברוך הוא מקיים. יש משפט ששמעתי מהרב אברג'יל, שהיה משוייך לבבא סאלי הקדוש שתמיד היה אומר אותו. הבבא סאלי תמיד היה אומר ככה, מי שלא מפחד מהאחד, האחד מי זה הקדוש ברוך הוא, אז הוא מפחד מכל אחד. אבל מי שמפחד מהאחד, אז הוא לא מפחד מאף אחד. זה אמר הבבא סאלי, הבבא סאלי הקדוש. עוד אמר הבבא סאלי, אנחנו מברכים, היו שואלים אותו איך כל הברכות האלה שאומרים וקורה והכל. היה אומר להם, מה מברכים על מים? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אין מים אלא תורה. בן אדם שיש בו תורה, כל מה שהוא אומר, אומר ברוך אתה השם, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא אומר, שהכל נהיה בדברו. מה שהוא אומר, שיקרה בעזרת השם. תגזר אומר, ויקום נהיה.